כמה אנשים נותנים הנחות? הדרכה שעשיתי אתמול הוכיחה שיש עוד אלמנט שאני מכיר אותו כבר מזמן, שהוא הגורם עוד יותר חזק מכל ההתנגדויות שאי פעם יהיו לכם לגבי המחיר. עשיתי הדרכה במחד משרדי עורכי דין הגדולים בארץ לצוות שותפים הבכיר, והדרכה, המטרה שלה הייתה איך לטפל בנושא שלקוחות מבקשים מהם הנחות, איך לטפל בהתנגדות הזה לגבי כסף. ככל שההדרכה התארכה, עברו 10 דקות, רבע שעה, הבנתי מיד מה הייתה שם הבעיה. ההתנגדות העיקרית שלהם הייתה שלמעשה הם לא חושבים שהיום בשוק ישלמו להם את ה-1200 שקלים לשעה שהם גובים. והם למעשה המשיכו ואמרו כן, אבל צריך לתת הנחות ואין מה לעשות וככה זה השוק, והמון המון הסברים וצידוקים. ככל שמשכתי בחוטים גיליתי משהו מאוד מאוד בסיסי. עורכי הדין שעובדים בחברה לא מבינים למה למעשה הם צריכים לגבות מחיר יותר יקר ממחיר השוק, מה ההבדל בין השירות שלהם לשירות של אחרים, ולמעשה הם אמרו כמוני יש עוד אחרים, והאמת שיש משרדים שיש יותר טובים ממני, יותר מנוסים ממני וגובים פחות, איך אני יכול לבקש מהלקוחות שלי 1200 שקלים? אז יכול להיות שזה נכון, אבל למעשה יש פה בעיה של בידול. אם הם לא יגדירו לעצמם במה הם שונים ולא עשו פיתוח עסקי, והם לא מאמינים באמונה שלמה שהמוצר שלהם הוא יותר טוב, איך הם אי פעם יהיו מסוגלים לשכנע מישהו אחר שהוא יותר טוב? קודם כל איש מחירות צריך להאמין במוצר שלו, בתמחור שלו, ורק אז הוא יוכל למכור אותו למישהו אחר בלי הנחות. אז אם אנשי המחירות שלכם לא מוכרים בכמויות ועסוקים בלתת הנחות ובלשכנע אתכם שצריך לתת הנחה, תבדקו אם הם היו קונים את המוצר ואם הם חושבים שזה שווה. אני אלעד, נתראה בטיפ הבא. ביי ביי.